Bueno. Ja jo am moment, eh, mos una. Molim mai un, no? אני לא מבינה במה זה, אתה זה בכל מקום אותו דבר. זה לא בדיוק. יש גם אווירה מסביב. זה קשה ללכת נגד האווירה. אתה יודע, זה אווירה יש לי עכשיו, אנחנו לומדים בכל המקצועות החשובים, אנחנו לומדים עם הכיתה הכי גבוהה בשכבה, הכי מפואת בשכבה. שלוש. אנחנו לומדים את המצפון המקצועות החשובים, אנגלית, מתמטיקה, פיזיקה, ביולוגיה. גם האומנות לא מדברת במצפון. גם יש, אבל... כן, הם חושבים שיש להם קצת כזאת בעניבה, אבל בסוף הם איזה כמה שהם הדומיננטים, וכל השאר הם לא הרבה יותר טובים מאיתנו, אבל שלא איזה מבוססת. כך מצחיק אבל לראות אותם, שהם מבודדים לחברים שלהם. יאללה, זה פשוט כבר. כמו היה למשל שכשפיצתי היה בקביעות על השיטה שלנו. עשו לכם את האורקולים? לא. רק אסביר, זה מדרים? מה זה האורקולים עכשיו? זה בלילה כבר. זה כמה עם תאורה, עם השעה.
אחרי שלושה ימים את מחייכת, אחרי שלושה ימים שלא ראית את זה. Bye. Bye.